בוקר טוב לך, חברת הכנסת טלי גוטליב. בוקר טוב, אבי, בוקר טוב לעם ישראל, אחרי זוועה כזו, שאי אפשר להתרגל אליה, זה מדהים, פשוט מדהים. כן, ואנחנו כבר נהנה... זוועת וזוועות. כן, ללא ספק. יש משהו נורא כשאתה חבר כנסת, ויש פיגועים. על הכתפיים שלך ושל חבריך יש אחריות ככל דבר, אי אפשר לברוח, לא משנה אם אתה לא תכננת ואתה לא לוקח בזה חלק ואתה לא יכול למנוע את המפגע האכזרי והסדיסט, אתה מרגיש אחריות לעם שלך, זה משהו שאי אפשר להתרגל אליו, זה נורא. כן, ובנושא הזה עוד מעט יהיה איתנו סגן אלוף בוסקילה מהביטחוניסטים, אבל אני נדרש אלייך הבוקר, טלי, באמת, כי כנראה שאין גבול. הארץ מחפיץ אותך פשוט ברמות שלא תאמנה. אבל מה שמדהים, לא, רגע, אני רוצה לחזור למאזינים, יפה. המדים של טלי גוטליב קורצים לשמרנות בלי להעלים את המיניות שלה, ואז הם כותבים בכותרת המשנה מה עומד מאחורי הבחירות האופנתיות האובססיביות של חברת הכנסת טלי גוטליב, החצאית הנצחית ומתחתי הגרביון עם חצי שקופים, איפור מוקפד וחולצות לבנות מפונפנות. תשמעי, אני עבדתי אצל עמוס שוקן ברשת שוקן 20 וכמה שנים. אני רוצה את יודעת מה היה קורה אם אני הייתי כותב? לכן אני אומרת לכם, אני כבר הבנתי מזמן שכנראה בפוליטיקה אני עושה משהו נכון מאוד. כי ארגוני השמאל ואמצעי התעמולה של השמאל, שזה אמצעי התקשורת, ככה אני מכנה אותם, הבינו שיש לי כוח להשפיע על דעת הקהל, ואני יודעת לשכנע, ואני מבינה מאוד את עולם המשפט ואת הרפורמה, וצריך לנגח אותי. אז איך אני אומר לך בעדינות, תת רמה של כתבה מילא, ההחפצה וההטרדה כהתייחסות למיניות של אדם, זאת הטרדה מינית קלאסית, בחסות העיתון הכאילו ליברלי, זה אחד. ומילא הקביעות של הפמיניזם הרדיקלי, שמבחינתם אפשר להטריד אישה רק אם היא קורבן. אם היא אישה חזקה, רחמנה לצלן עם שני תארים מהאוניברסיטה ושנות ותק במקצוע, זה לא נחשבת הטרדה. זאת הטרדה מגעילה ומכוערת מעין ההתייחסות לגרביונים, חצי שקופים. רציתי להגיד להם, זה 70 דניאר, הם לא שקופים בכלל. מה נסגר איתם? רציתי להגיד להם שהחולצות המפונפנות שלי, אני קונה אותם ב-60 שקל באתר באינטרנט בשיין. אז זה בכל הכבוד, זה לא יותר ממגוחך ודבילי. אבל זה חלק מהחפצה הקטנה, החלשה, של נציגי הימין. זה לא נגמר, אני כל הזמן אומרת את זה לגבי סאטירה. הסאטירה היא אמצעי תעמולה. גם עיתון הארץ עושה אתמול תעמולה, שמגחיכה פוליטיקאית. עכשיו שוב, זה לא נוגע בי, ואני לא אתן לזה לגעת בי. אתם יודעים, ישבתי אתמול בקריה. שעות, נציגי ועדת חוץ וביטחון. ואני יצאתי משם ואמרתי לעצמי, תודה רבה על הזכות לייצג את עם ישראל ולדאוג לעם ישראל ולשמוע את האנשים הבכירים ביותר במערכת הביטחון ולהתחזק בעוצמתה של המדינה שלי, בעוצמתה של הארץ הזו ועוצמתו של צה"ל, ולזכור ולהזכיר לשמאל שאולי הוא שכח, אבל אנחנו מוקפים בחמאס וג'יהאד וקבוצות שונות של אכזריים, סדיסטים, שאין לתאר, שמוצפים לתוך הרשתות החברתיות, שרק מחכות לראות אותנו בקרע, בשיסוי ובפילוג. הריחז סנפרלה אומרת מה שאני אומרת. הוא קורא למפגעים לזנז בנו, כי אנחנו עכשיו בחולשתנו. כן. אני מספרת את זה כל הזמן, כי... לא, הוא גם מצטט את הרצוג, ומה הרצוג אומר עלינו? לכן אני אומרת לכם, אני לא אבין לעולם את מי שמוציא את דיבתה של הארץ הזו. אני לא אוציא את דיבת הארץ שלי לעולם. והשמאל שעבר על דעתו והוא מזמן לא שמאל, מוציא את דיבתנו בעולם, לתוכנו פנימה, אתה שומע אדם כמו עמוס ידלין, שבאמת זה אדם עם שיעור קומה והיסטוריה, שואלים אותו, מה יש לך נגד הרפורמה? כן, אבל עם עובד די מפוקפק, כי הוא... לא, ברור, רגע, אבל רגע, מה שחשוב לי לומר לכם? מהפרשנויות שלו הוא יוצא סוג של טמבל, כי... לא, אני לא אוהב לומר לך את זה, אני אומרת לך דבר אחד שהוא אומר, שואלים אותו, רגע, אבל מה הבעיה ברפורמה? לא, אני לא יודע, אני לא מצוי בעולם המשפט, אבל אם אנשים אומרים, אז הם צודקים, וככה זה עדר, עדר. של מ-מ-מ-מ ומו-מו-מו, ואני אומרת לכם פה באמת בתור מי שלוקחת חלק בתוך הרפורמה הזאת. ריבון כל העולמים, אתם רוצים עכשיו שאני אשלול זכויות, וככה אני רוצה, לשלול זכויות של משפחות של מחבלים. איך אני אעשה את זה אם אני לא אגרום לבגץ והרסן את כוחו של בגץ להתערב לי בחוק הזה? הרי ברור לכם שאני חוקק את החוק ויום למחורת יהיה צו מניעה שיבטל את החוק. אז על מה אתם מדברים? אני רוצה לדאוג לביטחון מדינת ישראל, וזאת האחריות שלי, ולא של שופטי בית המשפט העליון.
עם כל הכבוד. ואני מזכירה שוב ושוב את האקסיומה מביתה של רות גביזון, פרופסור רות גביזון, זכרונה לברכה. בית המשפט העליון לא עוסק במה טוב או לא טוב, אלא מה חוקי או לא חוקי. מה חוקי או לא חוקי קובע העם. תזכרו איך חוקת ארצות הברית נפתחת. We the people, אנחנו העם, הרוב באמצעות נבחריו, קובע ומתווה חקיקה, ולשם כך התכנסנו, ולשם כך קיבלתי מנדט מבוחרים מעם ישראל בכלל, וכך נפעל. אז אני לא אחלש, אז ידברו על החצאית הנצחית שלי, נו, שוין. תגידי, אחת מחברות הכנסת של השמאל. אל דאג, לא יגידו מילה. אף אחד לא פנתה אלייך, אף אחד לא שלחה לך וואטסאפ. מה שמדהים זה שחברות הכנסת צריכים... רגע, אף אחד? לא אף אחד, איזה ישנו? אתם לא מבינים שהכל זה פוזיציה? להגיד לך... אני לא מבין, איך קוראים לה? שמחה רייטן, אופנה, לא קוראים לה, נו. אוי, נו, באמת, רק ממילה, אל תצפה, אל תצפה. מירב. היא כולה פוזיציה. מירב. היא ממפלגת העבודה בגסיסה של 4 מנדטים, חושבים שהם שולטים בכנסת. אני לא צריכה לא מעוקצם ולא מדופשם. רגע, הדוגמנית אורנה ברביבאי, לא שלחה וואטסאפ ו... אתמול ישבתי איתה בוועדת חוץ וביטחון בקריה, איזה שלחה ואיזה נעליים, תפסיקו, זה לא קורה ולא יקרה. הביזיון, הביזיון, החפצה והשפלת נשים, אליבה השמאל, לגיטימי ככל שאתה מתעסק עם אנשי ימין. אם זה היה קורה, אני רוצה לדמיין אותך אומר על מישהי שהולכת ברביון עם שקופ חתיכות. לא, אבל נעמי קמפבל על תקן אורנה ברביבאי, שום דבר, כלום? כלום, שום דבר, והכל בסדר, ככל אשר יענו אותנו כן ירבה וכן נחפוץ. אוי, אלוהים ישמור. ואני מבטיחה לכם חולצות מפונפנות, ודרך אגב לא ידעתי שאני מכתיבה אופנה, כי חברות הכנסת התחילו לבוא עם חולצות לבנות. נו, שרין. כן, מה שחשוב לי לומר, לפני שאני לוקחת פשוט את הילדה, דרך אגב, בדיוק לפני שבוע פה, עמדו לי על הדלת החיות הרף. מאז, דרך אגב, אני בודקת בעינית 10 פעמים. זה מדהים עד כמה זה מחלחל לך גם כשאתה לא רוצה. ומה שאני רוצה לומר לעם ישראל, אנחנו חיים במדינה מפוארת, אסור לנו לפגוע ולהוציא את דיבתה של הארץ הזו. כשאני נשאלת על הארץ הזו, רק דברים טובים תשמעו מהפה שלי. וכשאני שומעת את השמאל, זה כמו משל שלמה עם שתי האימהות. השמאל מוכן לחתוך את התינוק לשתיים, והאימא האמיתית לא מוכנה ותוותר על הילד, ובלבד שהארץ הזו, ובלבד שהילד תישאר שלם, ובלבד שהארצי תישאר שלמה. וזה מה שחשוב, וזה המסר שלנו היום. אבי, תודה רבה לך על הכל. ביי, טלי. תודה על הבאת העובדות לכוחן. תודה רבה לך, תודה רבה לך, חברת הכנסת טלי גוטליב.